תודה רבה, תודה רבה. ערב טוב, קהל נכבד. יפה, רובכם מאומנים ומיומנים. יש פה עוד כמה שאני קולט שזה לא, שזה חדש להם, נעשה את זה עוד פעם. רגע, כאילו אני לא, לא... ערב טוב, קהל נכבד. אנחנו שמחים, גאים ומתרגשים כל כך לפתוח איתכם את קונצרט מספר 2 בעונת הקונצרטים שלנו, תזמורת ירושלים, מזרח ומערב. עכשיו בואו, אני רוצה לדבר איתכם על משהו. רגע של רצינות. לא יכולה, אני אומר רגע של רצינות, את צריכה לתת לי לפחות שנייה בלי זה, כי צריך להתרכז. בואו נדבר על הפיל בחדר, בסדר? אתם שמים לב על הפיל, הפיל. The elephant in the room. אני מנסה לחשוב באיזה עוד שפות אני יודע להגיד את זה, וזה לא... יש לי או פיל או חדר בכל מיני שפות. אתם רואים את כל הכיסאות האדומים פה? קצת למעלה שם וזה. זה משהו שאנחנו מאוד מאוד לא רגילים אליו, כן? בשמחתנו, 3-4 שנים האחרונות, קשה למצוא מקום באולם הזה. למה? בוא נדבר על זה רגע. בדיוק. מי המטומטם, סליחה, מי הפחות חכם שמחליט לעשות קונצרט בלי אף? איפה אמיר בניון? איפה שרית חדד? איפה ברי סחרוף? איפה כל האנשים שתמיד... לא צריכים אותם. אני אגיד לכם משהו. רגע, רגע, אל תדאג, נעשה את זה מרוכז. אני בונה את זה לשם. כשאנחנו מופיעים בחול, אוקיי, ולשמחתנו זה מה שיוצא לנו לעשות לא מעט, אנחנו מופיעים כמעט תמיד רק עם קונצרטים אינסטרומנטליים. הקהל שם, פחות מעניין אותו אמיר בניון, שרית חדד, ומבחינתם כשאנחנו מגיעים, זה מה שהם מכירים, או אפילו אם להשתמש בעברית נכונה, זה מה שהם מכירים, זה מה שהם אוהבים, זה מה שהם רצו, וזה מה שהם מקבלים. עכשיו, ההבנה הזו שאנחנו לא עושים את זה בארץ, התחילה להציק לי. ואמרתי, בסדר, בסדר, אז יהיה יותר קשה למלא את האולם. אז נלחם. נלחמנו, נלחמים, בכל הכוח. אבל, לא, אני גם אגיד לך יותר מזה, מה שנקרא סודות השיווק, כן? איזה קהל אתה מטרגט למופע כזה? אין עוד מופעים כאלה, נכון? איפה תחפשו קהל לתזמורת שעושה מוזיקה מזרחית, אינסטרומנטלית, בעיבוד מערבי כזה, אין את הקהל לחפש אותו, הוא לא קיים. אתן ואתם, החלוצות והחלוצים, כן? הראשונים שהייתם עוד לפני שזה הפך להצלחה. עכשיו למה? כי יש לנו פה על הבמה, היום, מתחילת הערב ועד סופו, כוכבים, אומנים, בסדר גודל, ועל זה אני מתחייב באופן אישי, פי מיליון מכל אחד מהשמות האלה שהזכרתי, כל אחד מהתכשיטים שהולך לעלות עכשיו או להתקדם עכשיו ולבצע קטע עם התזמורת, הוא עולם בפני עצמו שאני באופן אישי אומר תודה כל בוקר שיש לי את הזכות שאני עובד עם האנשים האלה, שיש לי את הזכות לשמוע אותם מנגנים וללמוד מהם מוזיקה בכלל. תודה. אם תיתנו לי להנחות אתכם בכפיים, אתם תראו שזה יצא לכם הרבה יותר אורגני. חכו. אנחנו פותחים את הקונצרט עם אדם שמעבר לזה שהוא נגן הקנון מבחינתי אחד הטובים בעולם, בטוח. וקנון, אגב, תהיתן ותהיתם, זה בדיוק הקונצרט להסביר, סבא רבא של הפסנתר, כן? הכלי הטרפזי הזה פה במרכז הבמה, 77 מיתרים, כלי מאוד מורכב לנגינה. אז האדם הזה לא רק שולט בו ברמה שיש לו מעריצים מכל העולם, ולא רק שהוא הנגן הראשי של התזמורת שלנו, ולא רק שהוא מלחין, וגם על זה אני תכף אגיד מילה, הוא גם אדם כל כך יקר לי, כי כשאני הגעתי לתזמורת הזו, בגלגול הקודם קודם קודם שלה, בחור במדים, הושיבו אותי לנגן איפשהו מאחורי המתופפים, הוא הראשון שלקח אותי אליו ואמר בו בו, שב לידי, אתה איתי. לב כזה מייצר מוזיקה כזאת.
הקטע הבא שנשמע הוא היצירה הראשונה שהוא הלחין עבור התזמורת. התחיל טרנד ומאז המוני המוני אנשים, כולל חלק מהשמות הגדולים שציינתי, כתבו לנו יצירות. הוא בעצמו כתב לנו עוד כמה יצירות מאז, אבל היצירה הזו, כמה סימבולי, נקראת זיכרונות. ולביצוע היצירה זיכרונות אני מתכבד להציג בפניכן ובפניכם אחד ויחיד, באמת. אגב, בתקופה האחרונה הוא לא מחייך הרבה, אבל כל חיוך שלו מיליון דולר, באמת. אתם רואים, זה, הוא בצנאה, כי הוא בינתיים מחלק לכם עודף. זיכרונות, מאת הנגן הראשי של התזמורת, נגן הקנון, אליהו אביכזר, בבקשה. Thank you.
ממי למדת לנגן בקנון? אבא זיכרונו לברכה, מה היה שמו? משה. אתם שומעים מה הוא נה? משה. אני אבוא אליך. אתם ממהרים? לא, כי הגעתי לשאלה האחרונה. איך קוראים לבן שלך? משה. מה הוא עושה בחיים? גם נגן. במה הוא נגן? גנון. מי לימד אותו? אני. אתם מבינים איך זה קורה? זה לא יכול לקרות אחרת. אליהו אביכזר, משושלת אביכזר. שכחתי להגיד, זה מפתיע שאמרתי כל כך הרבה ושכחתי להגיד משהו. שכחתי להגיד שאת הקטע הראשון, אני מתבייש לומר, שכחתי לומר, הקטע שאיתו פתחנו את הקונצרט, קטע שנקרא עזיזה, מאת המלחין המצרי מוחמד עבד אל-והאב. למעשה, אפשר, אדוני, אפשר, האינסטינקט שלך היה נכון. לא, חבר'ה, בואו, רגע, אם לשרית חדד וזה מחנו כפיים, אז עבד אל-והאב, בואו. תודה רבה. מוחמד עבד אל-והאב שנחשב לבח של המוזיקה המצרית, לפחות. אז התחלנו במצרים, ומשם עלינו למעלה, אלינו הביתה, עם היצירה שאליהו הלחין, ואנחנו ממשיכים במסע שלנו צפונה, אל קטע שמגיע אלינו מטורקיה. הסולן של הכלי הבא, של הקטע הבא, מנגן בכלי נגינה שנקרא חליל ני. החליל הזה שעשוי מקנה חזרן, קטע של במבוק, אומרים עליו שמיום שהאדם גדע אותו מן האדמה, הוא ממשיך לבכות את הגעגוע שלו בחזרה אליה. אני לא יכול לחשוב על בן אדם שיותר מתאים לו להתחבר לכלי כזה מהסולן של הקטע הבא. לפעמים, ואני עומד מאוד מאוד קרוב אליו כשהוא מנגן, לפעמים כשהוא מנגן את הקטע הבא, נדמה לי כאילו האור שלו כל כך דק שהוא כמעט שקוף. כל הרגשות שלו בחוץ. וזה אחריות גדולה, זאת אומרת, אני צריך נורא להיזהר עם זה. ברשותכם עוד אנקדוטה, כי מה אכפת לי? המלחין של הקטע הבא, נגן קלרינט טורקי ידוע בשם חוסנו שנדל ריצ'י, מהרכב שנקרא טריו טקסים, אחד מנגני הקלרינט הגדולים בעולם, באחת מהחזרות שלנו לקראת הסדרה הזו, האורחת שלנו, עליה נדבר עוד מעט, צילמה בטלפון שלה את הקטע הזה מנוגן בחזרה. את הסולן שלנו מנגן אותו בחזרה. הקטע הזה עלה לפייסבוק, וחישבו לעצמכם כמה שמחים היינו כשאחד הלייקים הראשונים שגילינו, שקיבלנו מתוך אלפי לייקים אחר כך, היה של אותו חוסנו בדיוק שישב שם בטורקיה והקשיב למה שאנחנו עושים פה ואהב את זה מאוד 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 מאוד. לקטע הבא שננגן קוראים גוזום קולגים, שזה אומר... לא, אין? אין דוברי טורקית בה? זה לא העיר? גוזום קולגים, זה אומר עינייך ואוזנייך. אני מתכבד להזמין לקדמת הבמה את יצחק ונטורה, בבקשה.
קוריאה, נכון? שנייה רגע, נותן לזה לשקוע. הקטע הבא, אתם שמתם לב שאנחנו בזינוק בעלייה, כן? הקטע הבא שנבצע מזרח ומערב אמיתי. נמקם אתכם רגע גיאוגרפית. היינו בטורקיה, אנחנו חותכים מזרחה אל עיראק. יצירה שהלחין נגן העוד הווירטואוז, סולטן העוד מוניר בשיר, שנקראת אל עספור. אז טורקית אמנם לא דוברים פה, אבל ערבית אנחנו סגורים. אל עספור בתרגום לעברית הציפור. עכשיו, מדוע הציפור? כאמור, היה מדובר בווירטואוז מאוד מאוד גדול, ויש פה קטע שהוא הלחין אותו כך שהאצבעות של הנגן חייבות לרחף על העוד בכזו מהירות וכלילות, אחרת אי אפשר לנגן את הקטע הזה. עכשיו, מה העניין? שאתגרים, כפי שהבנתם כבר מהנאום הראשון שלי בתחילת הקונצרט, זה מה שעושה לנו את זה. אז מה? שאחד יעשה את זה? בוא נראה איך שניים עושים את זה ביחד. ואם כבר, אז מזרח ומערב, כן? אז לקחנו מצד אחד, מה שנקרא בפינה השמאלית. נגן העוד מהטובים בעולם, ושוב, מתחייב, מהטובים בעולם. תאמינו לי, שמענו את כולם. אין כמוהו. לא, לא, רגע, חכו, חכו, אני... כשאתה נשמע אותו מדבר, תוך כדי שאני מדבר עליו, אני רוצה לוודא שהוא שומע את כל מה שאני אומר עליו. אחר כך זה מתבטא בכל מיני טובות שהוא מחזיר לי, וזה עניינים אחרים, בינינו. נגן העוד מהטובים בעולם, אבל באמת, לא סתם. אני מכיר אותו עוד מהימים שלמדנו ביחד באקדמיה למוזיקה. אני הייתי בורח משיעורים בשביל לשבת בקפיטריה לשמוע אותו מנגן מאלתר בעוד. יושב לידו וחושב על כל מיני דברים חכמים, כאילו להגיד שהוא יחשוב שאני גם מבין במשהו. אליה סווקילה! אני אוהב את זה, כי אם אתם מוכנים ככה עוד לפני שהוא התחיל לנגן, אז תחשבו מה יהיה אחר כך. ולצידו, נגן הגיטרה הזה נולד באנגליה. בילה חלק נכבד מחייו, כלומר, רגע, נולד באנגליה, שם הוא היה גיטריסט רוק ומוזיקה מתקדמת, הוציא אלבומים, עשה יופי של קריירה, ואז החליט לעבור לספרד, שם הוא התמקצע לחלוטין בפלמנקו וניגד עם גדולי הזמרים והרקדנים של הפלמנקו, עד שנמאס לו, והוא החליט לעבור לגור בעין כרם בירושלים, וכך אנחנו זכינו בזה שנגן גיטרה בסדר גודל של ג'ו טיילור יושב אצלנו בתזמורת. והנה עבורכן ועבורכם לא הציפור, אלא הציפורים, גרסת מזרח ומערב, תהנו.
ליאס וקילה! ג'ו טיילו! אז ככה. לפני כמה שנים טובות. צפיתי לי להנאתי שטר כזה באינטרנט, אני לא יודע אם אתם מכירים, קוראים לו יוטיוב. שווה לכם לנסות. ופתאום אני נתקל בבחורה שלא הכרתי, צעירה, שעושה מין סוג של אומנות שלא הכרתי עד אז, שנקרא spoken word. זה לא בדיוק שירה, זה לא בדיוק דקלום, וזה לא בדיוק הקראה או משחק, זה איזה מין סוג של הקראת שירה ריתמית, שיש בה הרבה רבדים והרבה עומקים, ונגנבתי, האמת. רשמתי את השם שלה על פתק, שמתי אותו באיזושהי מגירה וסגרתי, אין לי מושג איפה הוא עד היום. אבל זכרתי. אחרי כמה שנים, עוד אנשים חכמים יותר ממני זיהו את הפוטנציאל, והיום היא מאוד מאוד עסוקה, בטלוויזיה, ראיתם אותה מנחה את האירוויזיון. לכבוד הסדרה הזו, אמרתי, הרי אתגרים זה העניין שלנו. ואנשים במילא לא יבואו. אז בואו לפחות נעשה אומנות. ביקשתי ממנה לכתוב, אני לא יודע אפילו איך לקרוא לזה, מחזה, הצגה, תסקית, יצירה לתזמורת, שתספר את הסיפור האישי שלה, כי בואו, באמת עכשיו, ועזבו. תעשו לי טובה, עזבו פוליטיקה רגע. בסדר? לא, לא מדברים. על זה לא מדברים פה, בסדר? אבל סבתא אחת פלסטינית מהצפון וסבתא שנייה ניצולת שואה מרומניה, זה משהו שבטח מעניין מאוד לגדול לתוכו. ביקשתי ממנה לכתוב על החיים שלה, על סבתא ועל תטא, תטא, סבתא בערבית, והייתה לי הזכות להלחין את המוזיקה לקטע הזה, לביצוע הארץ שהבטיחו לי, שמספר את סיפורן של שתי הסבתות שלה, כשהן יושבות מחוץ לחדר הלידה ומחכות לנין הראשון שלהן שיוולד, לבן של האחותה הגדולה של התכשיט שלנו. אני מתכבד להזמין לכל מחיאות הכפיים שלכן ושלכם, אחת ויחידה, באמת שאין עוד אחת כזאת. לוסי איוב! ערב טוב. עכשיו זה הקטע שאין לנו באמת מה להגיד, אבל אני כאילו עושה את השיחה כי אני נהנה להרגיש כאילו אני מנחה את האירוויזיון. אנחנו בעצם בודקים את הסאונד, אבל לא רוצים שתרגישו, אז ננהל שיחת חולין. לוסי, ספרי לנו משהו. טוב, יכול להיות שרזית? יכול מאוד להיות, איזה יופי ששאלת. איזה יופי גם שלא דיברנו על זה מקודם ואמרנו שתשאלי אותי את זה. אתם שמים לב שרזיתי? מתחילת המופע. מתחילת המופע בטוח, קפצתי פה יותר מה שקפצתי בתיכון, אבל זה כעיקרון זה אותה חליפה כל הזמן, ואתם שמים לב שעכשיו היא נסגרת, כאילו, רק שאני אסגורים על זה. לוסי איוב, ארץ שהבטיחו לי, תהנו. Thank you.
בבית החולים בחיפה, אחותי הבכורה קראה ללדת בן בכור. הנין הבכור של שתי הסבתות שלי, שהתאספו יחד עם שאר המשפחה להמתין. הצירים הופיעו בשעה נוחה לכל דעה, מיד בתום השלף שטונדה של האחת, ואחרי שסיימה השנייה להעמיד תפשיל של במיה. כשהגעתי, כבר ישבו אמא ואבא שלי ושתי האמהות שלהם. הם חיכו לבשורה, אבל זו לא מהרה להישמע באוזניהם. תטא, בסוודר מכופתר עד הצוואר ומכנסיים שחורים, שיער קצוץ בהיר ובו שבילים לבנים. סבתא, תופפה בעקבים נמוכים, נשאה בעוז את כל המטר ושישים, עם בלון פלטין ורולים ובוסם צרפתי, הן קיבלו אותי אחת-אחת בחיבוק קצר ותכליתי, ולא הסתירו את ההתרגשות מהצירים של אחותי. אבל ההמתנה, כדרכן של המתנות, התארכה. הבכור סירב לצאת וההיסטריה שכחה. רוב האורחים פינו את כיסאות ההמתנה האפורים, ובמקומם נותר החדר מסדרון של בית חולים. אבל לא הסבתות שלי, הן נשארו עד שיצרח ולד קטן יורש לעצר המלכות לפרוס מולו זהב ומור ולבונה. סתם, פשוט אף אחת מהן לא רצתה ללכת ראשונה. של אבי. סבתא אחת, ערבייה, שלא נותרה לי זולתה, ומעתה אקרא לה תטא. ערבית ועברית שזורות על לשונה זו בזו, כיאה לרבים שגדלו בדורה בחיפה. לראיה, מי שיברך אותה לשלום, יזכה מיד בברכת שלומן. סבתא שלי צעירה, היא רק בת 80, ולפעמים כששורה עליה אווירה מתאימה, אם תישאל לגילה, תענה מבלי למצמץ. 39, אבל נכון לא רואים? סבתי שבחיים מבלה את ימיה בין השוק שבוודי לבין מדרונות ההר הירוק תמיד. שבוודי לבין מדרונות ההר הירוק תמיד. אל ביתה מובילות כ-80 מן המדרגות האופייניות כל כך לעיר. אני יודעת זאת כי היא נוטה למנות בקפידה כל גרם שנחרש תחת רגליה כמעין אות הוקרה, ולציין בגאון תוצאתה של כל ספירה. אולי כך עובדת את הארץ עירונית קשישה, מדרגות תחת רגבי אדמה, צל של בטון תחת עלים של דפנה, מטבעות תחת ליקוט של כל הבא ליד, הזעתר, החובזי, נסתרחו בתוך סרפד בדמיונה. הן המרווה, היא לא מרווה כמו פעם צמאונה, גם לא הננה והדבש והעקוב, עקוב מיזע ומדם שכבר נקרש, ומחשש שישכח גם המעט שעוד נותר בזיכרונה.
ביחד ממתינות למשהו לשמוח בשבילו במשותף. לזיו פניו של נער לעתיד להאכיל במטעמים מכל הבא לפה. בתוך ראשם כבר דמיינו את כל אשר יגידו, הן ביחד, הן לחוד, כמו נו ודאי שהוא בוכה, הרי בישלת אותו כמו צ'ונט, אולי כואבת לו הבטן או צומחת שן חלב, הן דאגו לדאוג לכל דבר שלא ייפול רבר. אחרי שנים של ויכוחים, הייתה להן סיבה טובה לאחד כוחות ולהסכים. אם תינוק בוכה, או שהוא עייף, או שהוא רעב, או שכואב לו, או שחם לו, או שמגרד לו, או שהוא סתם בכיין. אחרי 60 שנות ניסיון, הרי ידעו את השיטה, ואולי עמוק בלב רק דאגו שתהיה לו הילדות שלהם מעולם לא הייתה. סבתא נולדה בעיר בשם צ'רנאוץ בגבול רוסיה-רומניה, בסתיו 1940. בערימת הדפים הקטנה שהשאירה מאחור, כתבה על כמויות הדם והדמעות שנשפכו בעיר. כשחזרנו, אחרי המלחמה כתבה, מבלי לכתוב מאיפה ומתי במדויק, הרעילו את כלבי וגנבו את כל מה שהיה לאמא בארנק. את אחי ואחותי, יחד איתי, העבירה אמא למוסד. שם למדנו מי זה אלוהים ומהו פלא הבריאה, ולמדנו שמכל השאלות אסור היה לשאול היכן היה. יום אחד סיפר אחי על ארץ רחוקה. אמר מיני דברים על החלב ועל הדבש, כבש חיוך מלא תקווה ופחד, וסיפר שהציעו לאמא לעלות לארץ המובטחת. אותנו, כך הבטיח, ישלחו כחודש אחריה, עניין של מסמכים. אבל אחרי שהיא עלתה על אונייה, לא נפגשנו כלל 3 שנים. הדרכונים שלנו נמכרו לילדים אחרים, של יהודים עשירים. 3 שנים נותרנו מאחור. את מרירות הנטישה קשה לשכוח, ואם הייתה בכלל תקווה, קשה לזכור. 3 שנים בהן הקפיד אחי לשמור על 2 בנות מכל משמר. 3 שנים בהן בלית ברירה הפך למבוגר. 3 שנים בהן דמיינתי ילדה אחת בערך בגילי, עולה באונייה קסומה לארץ שהבטיחו לי. כבר התארכה כמה שעות. התנוססה תחושה כבדה שכבר מותר לדאוג. תטא קבצה את הגבות ומלמלה, יהיה בסדר. וסבתא החליטה שהגיעה השעה לעשות.
אחרי בירור קצר, שכרה אברך לשאת כמה תפילות. לרפואה שלמה אין מחיר, אמרה, וסתמה את הגולל על כל ויכוח. סבתא לא הייתה אישה דתייה, היא התייחסה לדת כמו לביטוח. מדי פעם שילמה פרמיה לקדוש ברוך הוא, על כל צרה שלא תבוא. מאוחר יותר, כשכבר ניכר רעב של המתנה בלבבות, הזמינה אמא לכולם כריכים. כששאלה את סבתא מה תאכל, ענתה מבלי להתבלבל, סלמי וגבינה סקנדינבית. וכשהביטו בה כולם במבט שאומר, האברך ששכרת עוד מתפלל, שיתפלל, ענתה בקול, כל מצווה זה בנפרד, עכשיו תנו לי לאכול. כשגבר הרעב והכריע את ההיגיון, טיפסה סבתי בת השמונה על עץ תפוחים שהזדמן בדרכה לקטוף לה ולאחותה את ארוחת הערב. העץ השתייך לאיש רשע, כך התברר, שהחליט לאכוף את הדיבר לא תגנוב על רעבונן המקרקר של ילדות. כשהייתה סבתי קרובה לצמרת, הגיח עם כלבו כמתוך סיוט אפל וקשר את הרועה הגרמני שהשתולל למרגלות העץ. סבתי, שפחדה לרדת, בילתה את הלילה מאזנת את גופה על ענפיו הארוכים של העץ. כותפת תפוחים להתנחם, שולחת מבטים אל השמיים שכוסו מסך חסר רחם ירוק עלווה. ומאחר שננעלה בגן העדן האסור, באותו הלילה לא הייתה עוד רעבה. בבת אחת נפתחו דלתות המחלקה, ואת חלל החדר מילאה צרחה ארוכה של תינוק. כולם עמדו מיד בשקט מוחלט, חיכו שמישהו יצא החוצה לבשר. אחרי 5 דקות של לחישות גילו שזה היה תינוק של מישהו אחר. לצלילי מפח הנפש חזר חדר ההמתנה לשגרתו המנומנמת, מלאה באנשים שחיכו לחדשות. השעה הייתה מעט אחרי חצות, ואימא הפצירה בסבתא ובתתה ללכת הביתה לחדש כוחות. הן החליפו מבטים שנמלאו שתיקה של הסכמה והחליטו בסגור אחד להישאר. אחרי הכל יש התרגשות ומהומה, ומה יקרה אם ייוולד בדיוק ברגע שבו יחליטו לעזוב? יצא שהם חיכו לשווא? ואם גם ככה הם חיכו כבר עד עכשיו, אז מה זה לחכות עוד קצת? זה בטח כמה דקות, הכי הרבה שעה. כמה זמן זה כבר יכול להיות? את יודעת, בזמנים שלנו זה היה צ'יק צ'אק. בום, תינוק. תטה נולדה בחורף 1940 בחיפה. את הוריה מעולם לא הכירה. אביה מת מעט לפני שהיא נולדה מכדורי לוחמי המחתרת שנורו בחיפה. אמא מסרה אותה לחסדי הנזירות באחד המנזרים בירושלים וברחה ללבנון. חסד לא היה שם עד שמשמיים הופיעה מלאכית בדמות אישה ואימצה אותה אליה. מאותו הרגע היא הייתה אמא, סבתו היחידה של אבי, שיום אחד יבוא ועוד יקרא אותי על שמה.
במשך שנים נהגה תטא לקבוע נחרצות שאין לה זיכרונות מלפני שנתה השמינית. אבל בשנים האחרונות החלו מתגלים לי סיפוריה הגנוזים. כל אותן ספק עובדות, ספק בליל של זיכרון רחוק ורגשות קרובים. אולי יכולה הייתה לזכור ובחרה שלא, אולי היא זכרה ובחרה שלא לומר. מכל מקום עד גיל 8 סיכמה באופן קר, הייתה איזו נסיעה בלילה והגענו למנזר, ולא היה שם אף פרצוף מוכר, ומי יודע כמה זמן עבר עד שעברנו שוב. הייתה עוד נסיעה והגענו למקום אחר, היא מספרת במבט עצוב, אך הוא עובר די במהרה. בגיל 8 נגאלתי בידי אישה זרה, היא מספרת, את טעמיה הברירים של הילדות, החליפו מתיקות של חמאה וקשקבל. בבית החולים הצפוף התאספו להן יולדות רבות לצרוח את תינוקיהן אל העולם. אחת נשכה שפתה התחתונה והחניקה ציר שהתפשט ממעמקי בטנה, אחרת רק משכה בחולצתו של האב לעתיד, רצתה לצעוק לו בן זוגה, עמד חסר אונים אל מול הכאבים של האישה שכה אהב, ובו בזמן התניע בקרבו את התחושה, אבל מלמל בכל חלוש מתחת לשפם, ברוך שלא עשה אני אישה אחרת, קיללה את גורלה, לא ידעה לאן לשלוח, זעמה על הכאב, ובין הבילון הירוק המחליל לבין המוניטור המצפצף כמעט התייאשה, ואז עיני המיילדת נפארו, ובין רגלי הצהלה הראש כמעט בחוץ, רק עוד דחיפה קלה. ובינתיים, בין כותלי חדר ההמתנה, כבר התפזרה ההמולה. המעטים שנשארו חיכו במסדרון. עיניהם עירות, ליבם עוד משווע. הם חיכו בסבלנות שרק עוד רגע תתפקע. אחרי כמה שעות של המתנה, תטא הכריזה שהיא עוד מעט חוזרת. ובתום 10 דקות חזרה עם שקית ניילון קטנטנה ובתוכה טופס לוטו. כדרכה, נתנה לכל אחד למלא את אחת המשבצות ומילאה את כל השאר בתאריכי יום ההולדת של כל מי שזכרה. אחרי ששלחה את הטופס, התחילה לחלק את השלל העתידי המיוחל. בין צחקוקים לשלל פנטזיות מופרכות ובאין סוף כישרון, הצליחה לגלי הסכסוכים במציאות על ירושה שבדמיון, שנאמר, מרבה נכסים, מרבה דאגה. רק בלי הנכסים. נו שוין. תטא מבשלת יותר מדי. זה לא עניין של מצב רוח או משהו שקורה לה לפעמים בטעות. גם אם היא לא מצפה לאורח, היא תמיד תבשל את אותה הכמות. גם אם ארוחת המלכים שבישלה, תוך יום תהפוך להר של אוכל מיותר, עדיף, היא אומרת תמיד, שיהיה יותר מדי מחלילה שיחסר. את כל מה שנשאר היא מחלקת לשכנים, תמיד מוצאת למי לתת, וגם אם אין מי שיקח, היא תתבשם בהנאה שבלזרוק הכל לפח, ושיסלח לאלוהים. תטא מבזבזת, היא לימדה אותי איך לפרק דגים בלי להשאיר על העדרה טיפת בשר, ולאכול כיכר שלמה של לחם עם זיתים ועם בצל, איך להכין תבשיל ממה שיש לה במקרר ואיך לסבוע. כי פעם, היא אמרה, אם לא ידעת, אז לא סבת, כי לא היה מספיק. אבל עכשיו היו מספיק שנים שלא מספיק, ומקומן הוא בעבר. הן המבט אל העתיד, אומרת תטא, תמון בעיקרון הרק שלא יחסר.
בזמן שסבתא נכנסה ויצאה מתוך ואל חדר ההמתנה, תטא, שישבה בסבלנות של נזירה והביטה בחריץ בין הבלטות, סיננה. היא הורגת את עצמה, סבתא שלך, עם הסיגריות האלה. כשסבתא חזרה בפעם השישית או השביעית, כי מי סופר, שלחה לעברה תטא הצעה נהדרת שסבתא לא חשבה עליה מעולם. אולי תפסיקי, לילי, היא אמרה. זה לא בריא. אני אפסיק, סבתא ענתה בכובד ראש. הרי היה לה ניסיון בלהפסיק. היא דאגה לפרנסה לכל מי שהבטיח שאצלו זה לתמיד, לעד. אבל ליתר ביטחון, על כל צרה שלא תבוא, תמיד שמרה פקט במזווה, בהישג יד. סבתא ישנה כמו קטר. אני חושבת שלמדתי את המונח עוד לפני שידעתי מה זה קטר. הסיגריות הדקות הארוכות כמו היו לעוד איבר מאיבריה. עיניים כחולות, גב זקוף, גזרה דקה וסיגריה ארוכה. ולמרות שידעה שזה יביא אל סופה, היא לא הפסיקה. גם לא כשהרופאים הזהירו שתהיה מרותקת לחמצן. הזדעזעה תחילה, ומאוחר יותר כשהתרגלה לרעיון, הורידה את המסכה, הורתה לאמא להרחיק את הבלון כי הוא נפיץ, והדליקה סיגריה ברוב טקס שנשנה מדי ביקור. בפעמים הראשונות עוד הסתכלתי המומה בשיתוף הפעולה של אם ובת. עד שאימא הסתכלה עליי בחזרה ואמרה לי בלי מילים, רק במבט. כשאימא שלך בת ה-75 אומרת לך מה לעשות, את עושה, אף אחד לא הולך לשנות אותה עכשיו. את האחים במחלקה הסיעודית שיחדה בשטרות האחרונים שעוד נותרו לה, לסדר לטלוויזיה וחדר עם מזל, כי אם לא שיחק לה המזל, אז לפחות מזל שקטה. מורדמת ומונשמת, מרותקת למיטה קפואת מבט. וסבתא? רק חסר לה שעם כל האיכס והחולרה יתחרו בעל שלט. כשבזמן ההמתנה סבתא וטטא ויתרו שכבר סיימו להתווכח על הכל, התגלגלה לה השיחה בצורה מאוד טבעית אל עברי פי פחת, אל תהום בלתי נמנעת, אל ויכוח בו יכריע רק מלאך המוות או תליין. ובכל זאת התווכחו עד שיצא עשן לבן. זה תמיד התחיל עם רשימה קבועה שסבתא דקלמה, כמו תארים להתפאר, כמו משוכות לעבור, כמו רשימת מכולת, כמו הומור שחור, רק בלי הומור. וכך זה התנהל. סבתא, אסתמה, מלנומה ועוד כמה מחלות. תטא, לחץ דם גבוה ומיגרנות נוראות. סבתא, לחץ דם גבוה יש לי גם, אל תשאלי. אבל גם קרע במיניסקוס ואיזה משהו במעי. תטא, אולקוס, יש לי אולקוס וקשה לי לאכול. סבתא, התפוררות העצם, קטרקט, קולסטרול, כך זה נמשך, או לפחות היה יכול להימשך שעות, עד שהכריזה סבתא שהיא יוצאת לעוד סיגריה אחרונה עד לבאות, וביקשה מטטא שתקרא לה אם במקרה נולד תינוק. אבל הפעם, התינוק הנכון. מאוחר יותר, יצאתי אני החוצה לשאוף מעט אוויר, וכשחזרתי, הן היו במהלכו של עוד ויכוח שהיה אחד מיני רבים. הפעם, כנראה התחיל כשסבתא הכריזה שמצאה אולם ממש נפלא, ושבעוד 8 ימים נצא לחגוג בו ברית מילה. תטא התרגזה ומחאה בקול. הילד לא נולד, וכבר את מחליטה שרב ימול את תפארתו כשמסביב כולם שרים, וסבתא אז השיבה שלטבול אותו במים כדי למחול על חטאים שלא חטא זה נוראי.
וטטה אז ענתה שלפחות בכנסייה לא יחתכו לו איברים. בערך ככה זה הלך, ויכוח שנמשך עוד לפחות חצי שעה. וכשניסיתי להרגיע את רוחות השערה, הכריזו שהכל בסדר והן לא צריכות עזרה, והמשיכו בין שתיקות להמתנה מתוחה לשרבב מילים. כבר מזמן לא כדי לשכנע, רק כדי לפרוק עצבים. זאת בערבית וזאת בעברית. וכשממש ממש התרגזה, גם ביידיש לפעמים. כי בינינו, אין כמו לקלל ביידיש. תטא, אחלה בחורה, באמת. אבל יש איזה משהו אחד שהיא לא יודעת. והיא שנים, שנים, שנים מנסה, היא לא יודעת למחוא כפיים. עכשיו, בן אדם ששומע את זה אומר, כאילו, מה הבעיה? כאילו, כולה למחוא כפיים. איך אני יודעת שהיא לא יודעת למחוא כפיים? כי היא תמיד אומרת, אני לא יודעת למחוא כפיים. בחתונות היא אף פעם לא מוחאת כפיים, והיא בטח לא רוקדת כשצריך. זה לא כדי להכעיס ולא מתוך שום עיקרון, כדי להבין צריך לחזות בניסיון שלה למחוא. ניסיון נואש, נבוך, שמחכה שיגמר. ניסיון שבא אחרי שמישהו אחר הפציר בה לנסות. פשוט לקרב את שתי הידיים, אחת אל השנייה, עד שהן נוגעות. ואז שוב. זה נראה קל כשאתם עושים את זה. בכל שישי הייתה תטא ממתינה בחיליון אוזניים להופעה השבועית של אם קלטום במצרים. כולם היו אז מתאספים בדירה של השכנה, כי שם היה הרדיו היחיד של השכונה, מוודאים שהוא כוון לתחנה הנכונה ומחכים. בהתחלה היו הנגנים עולים, מחממים את הבטיחה, מלבים את ציפיית המאזינים שבתגובה מחאו כפיים. ילדים, גברים, נשים, כולם היו מתוזמנים על פי אותו מקצב בכל שישי אחר הצהריים. יש משהו במוזיקה שמחבר בין פעימות הנפש, גם בלי שיצייתו למנצחים. אולי המטרונום המשותף של הגורל, אולי הלחם, החשיש והירח, אולי בכל פזמון חדש היה דבר מוכר. כף אחת מכה על העתיד אל תוך שנייה שמתבצרת בעבר. ואם זה כך, אולי צריך שתעמוד על המשמר איזו גברת ותביע מחאה, תקרא תיגר. אישה שתסרב לצעוד בתלם, אולי בשתי כפות ידיה שהוקו באלם עם הקצב שהלך והתגבר, הייתה אישה שכן ידעה למחוא כפיים, אבל חיכתה שיתנגן פזמון אחר. הלילה כבר עמד להסתיים. הזריחה שלחה קרניים ראשונות. כולם בשארית כוחותיהם ניסו לשמור את עיניהם פקוחות. רחשים של בוקר שהפציע הפיגו אפלת אשמורת תיכונה. הרופאים החליפו משמרות, תטא הציצה בשעונה, סבתא הרימה ראש אל השמיים כמו התחננה, אבל תקוות הלילה שעבר התחלפה בעייפות של המתנה. אין בזה שום היגיון, חשבו אחת אחת בתוך ליבן. זה עלול להימשך עוד יום שלם. הן ארזו לאט את כל החפצים, פינו את השולחן שהיה עמוס בחטיפים ובקבוקי שתייה, והחלו צועדות לאט אל כיוון היציאה. סבתא נפטרה לפני כמה שנים. על פניה, חרושי תבוסות אין סוף, נחה דרך קבע עד מותה הבאה של ניצחון. פרקי חייה כמו קרבות קצרים. תחילה גברה על הנאצים, ואז על כל כוחות הרשע מבית שנקרו בדרכה. ולבסוף, אולי זה סוף בלתי נמנע, גברה גם על עצמה. מותשת, היא עצמה את שתי עיניה וביקשה נפשה לחיות. אך יד גורל רמזה שכבר ניצלה את כל הנשמות. מצבתה, שיש רגיל למדי, רגיל מדי, חשבתי כשנבחר. כל כך בלטה בזמן חייה, מה יבדיל אותה עכשיו מכל השאר? היא עוד מלבן בתוך שורה, גוש וחלקה, וזהו, זה מה שנשאר. אבל 30 ימים אחר כך, בגילוי המצבה, התגלה לו
עוד דבר. על השיש הרגיל, כך גילינו בגילוי, היה חרוט בכתב רגיל כמו המוות, תאריך לידה שגוי. במקום ה-15 בספטמבר 1940, חרטו בבית המלאכה 1948. יכול להיות שהיו צעקות והאשמות הדדיות, מי זוכר. בסופו של דבר, כדי לתקן את הטעות, נבנתה עוד מצבה, מעל למצבה ההיא, לא במקומה. עכשיו היה הקבר הכי גבוה בשורה, גבוה מכולם בערך במצבה. וכעת, הייתה יכולה סוף סוף לנוח על משכבה. הוא נולד, סוף סוף נולד, אחרי שעות של המתנה צרח בלד אחד את ריאותיו, מילא את כל החדר שירתו הצווחנית, ובין צרחות השבר נתחייכו פנים, המתח פג, כולם הריעו בשבילו, ובין דמעות לחיוכים פתאום הבינו את שלא השכילו עד עכשיו. כשהסתכלו הסבתות, בנין שרק נולד, שכל גודלו ומלוא היד, אפו חרמון קטן, גולן במעלה המצח, נגב בגומות החן, באוזנו הקשובה בקעת ירדן, בלחייו מישור החוף והשרון, ובצדעיו גליל עליון. וכשהושיטו אצבע, הוא תפס בכל אצבעותיו, בזו וגם בזו. אחז בכל הכוח של הרך שאך נולד. וכשנשקו ביחד את קרחת קודקודו, הוא השתתק בבת אחת, כמו הבין. הוא הארץ המובטחת. הוא הסוף לנדודים. We'll be right back.
לוסי איוב! תזמור את ירושלים, מזרח ומערב. עכשיו... מזרח ומערב, אמרנו? הקטע הזה, זה... אין יותר מזרח ומערב ממנו באמת, אבל. זה בזמנו, הופענו עם הקטע הזה בצרפת, מאור זגורי כתב על זה, שהוא לא ראה מימיו דו-קרב כזה. לא באמת, פתחנו במוחמד עבד אל-והאב, נסיים במוחמד עבד אל-והאב, אבל הולך מכות עם פגניני. אבל, במוזיקה, וזה היופי שבדבר, כשיש מריבה אמיתית כזאת, זה תמיד נגמר באהבה. כינור יש לכל אחד מהמדינות. אין מדינה שלא מנגנים בה כינור כזה או אחר, והדברים שיודעים לעשות עם הכינורות האלה הם פשוט פסיכיים. זה אותו כלי בדיוק, אבל הוא אחר לחלוטין. לקדמת הבמה, אני מתכבד להזמין שניים לבריאות. ענקים! פאדל מנה וגרגורי נחימזון, קשו אליי בבקשה. לקטע הבא אנחנו קוראים שעטנז. למי מכם שלא מכיר את הביטוי, לערב מין במה שאינו בן מינו. אבל בקטע טוב, תהנו. Thank you.
כהן הענק, אוהב בכל הלב. חברי גרגורי, התזמורת שאני גאה בה. בא למענה. יש לי בקשה, סיימנו, יצאתי, נכנסתי, עשינו את כל הזה. בסדר? רגע. כולם בבקשה לעמוד. אני מבקש. בבקשה. עומדים? התמתחתם? כן? לא, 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 לא. לא, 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 לא. אנחנו צריכים לסוף המופע הזה... אנחנו צריכים אתכם, דבר אחד שלא יצא לנו לראות אתכם עדיין עושים זה רוקדים. אוקיי? אני אדגים לכם, זה, יש תנועה מאוד מסוימת ליצירה הבאה. אני אדגים לכם, אבל תעזרו לי, תרימו לי, בסדר? אני רוצה להודות לכל אחת ואחד מתזמורת ירושלים, מזרח ומערב. ענקים! איש הסאונד האחד והיחיד שלנו, אלדד תמיר. תודה רבה ללוסי איוב. הקטע הבא נקרא וארזזת, ורוקדים אותו בדיוק ככה, שימו לב.